טוב, אז כתבתי כמה מילים בצהריים, כי ידעתי שמשפט עברית פחות יעניין, אז כתבתי כמה מילים בצהריים ככה מהלב. בימים האחרונים יש נגדי מתקפה משולחת רסן, שקרית ומסיתה, האשמות שווא ובדיות. אבל המתקפה המאכזבת מכולן היא המתקפה מצד חקיות מהשמאל, כאלה שעבדתי איתן בכנסת יום-יום בצורה ישרה והגונה. הן מכירות אותי היטב, אנחנו חלוקות אידיאולוגית, אבל ראיתי בהן חברות לעבודה. כולן נשים, וזוהי האכזבה שלי. הן מנצלות את הפרשה האחרונה לקמפיין פוליטי אישי ומכוער. המתקפות הפוליטיות משמאל לא ירקו את ידיי. אני מתכוונת לכהן כשרת משפטים 4 שנים נוספות עם הציבור יבחר בי, עד שאשלים... את המהפכה שבה התחלתי.